עכשיו לסערת התרבות, כבר שבוע שאנחנו שומעים ועוסקים במלחמת התרבויות שבין שרת התרבות מירי רגב והאקדמיה הישראלית לקולנוע. הקרב מגיע לסיוע הערב, כשהשרה לא מגיעה לטקס פרסי אופיר, זאת לאחר שבאקדמיה הודיעו כי היא לא מוזמנת. השרה מצידה לא ויתרה על נאומה ומסרה אותו בפייסבוק. הנה קטע ממנו. אתם מעיזים להציג את חיילי צה"ל, הורגים במחסום ערבים וקוברים את הגופות שלהם. אתם מעיזים לקרוא לשקר המזוויע הזה, לעלילת הדם האיומה הזאת, מטאפורה. הסכם הקולנוע הנוכחי מסתיים בשנה הקרובה, ואני מבטיחה לכם כאן בשידור החי שלי שהסכם הקולנוע שהיה הוא לא הסכם הקולנוע שיהיה. כן, במרכז הסערה עומד הסרט פוקסטרוט, כשהטענה המרכזית היא שהסרט חוצה את גבול האומנות ומוציא דיבתו של צה"ל רעה. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום ולילה טוב לג'וש בריינר, עיתונאי שצפה אמש בהקרנת הבכורה בסרט המדובר. לילה טוב לך. ערב טוב, אמיר. אתה היית אתמול בהקרנת הסרט פוקסטרוט. האם יש לנו נציג מכובד באוסקר הבא, ובכלל, איך התרשמת מהסרט? תראה, אתמול הייתי ביחד עם כמה מאות צופים, בעיקר עיתונאים, בהקרנת הבכורה של הסרט המדובר, פוקסטרוט, בקולנוע לב בתל אביב. הסרט המדובר של השנה, כמובן המועמד המוביל לפרס אופיר, אולי אפילו ייצג אותנו באוסקר, ואני חייב להגיד לך, יצאתי בתחושה מאוד מאוכזבת. סרט מאוד מאוד קשה לצפייה, צריך לומר את זה. כן. ואני ציפיתי להרבה יותר, בוודאי אחרי שלל יחסי הציבור שהסרט הזה זכה לו, בעיקר הודות לשרת התרבות מירי רגב, שסירבה כידוע לממן אותו ולגבות אותו ותקפה אותו באופן נחרץ. כן, אחת הטענות המרכזיות של השרה מירי רגב הייתה העובדה שהסרט הזה פוגע בכבודו של הצבא, בכבודה של המדינה. וצריך לומר, אתה מתאר את סצנת הפתיחה של הסרט, סצנה קרה ואטומה, שמדברת על אותו מפגש של מודיע הנפגעים עם משפחה שכנראה חרב עליה עולמה. נאמר רק בסוגריים ולמען הגילוי הנאות, שגם אתה וגם אני מודיעי נפגעים במילואים ומכירים את התפקיד מקרוב. בוא תאר לנו את הסצנה הזו, ועד כמה באמת צודקת השרה רגב בעניין הזה לאור הסצנה. צריך לומר שמדובר בסצנה שאומנם משוחקת בצורה מדהימה, במיוחד על ידי האשכנזי שלאורך כל הסרט בולט מאוד, אבל מדובר בסצנה שפשוט מנותקת מהמציאות הישראלית. אני ואתה מכירים את זה, אין שום קשר בין מה שקורה בסרט לבין מה שקורה במציאות. המודיעין נותנים את ההודעה בצורה מאוד מאוד קרה, לא אנושית, עוזבים את המקום אחרי כמה דקות. כן. ובעניין הזה אני חייב להגיד שהשרה רגב צודקת בכך שהסרט לא מוציא את צהל טוב, הוא בוודאי לא פרו-ישראלי, הוא בוודאי לא פרו-צהלי. ואני חושב שהשרה רגב טעתה בגדול כשביקרה את הסרט לפני שצפתה בו. היא כן צריכה לצפות בו, אבל אני בטוח שהיא תזוז באי נוחות בכיסא שלה כשהיא תעשה את זה. טוב, תגיד, יכול להיות שאנחנו כולנו מתבלבלים, גם השרה רגב, בזה שאנחנו לא מבדילים בין יצירת אומנות קולנועית לגיטימית, ובין, אתה יודע, המציאות שנוגעת בכל אחד מאיתנו, בין אם אנחנו משפחה שכולה או לא משפחה שכולה, כישראלים. תראה, אין ספק שכל אחד חי את ההוויה הישראלית, הוא יודע מה זה צה"ל, הוא יודע מה זה משפחה שכולה, כולנו נוגעים בדבר הזה, אבל אני חושב שהסרט הזה קצת חורג מהאומנות הרגילה שאנחנו רגילים אליה מסרטים שונים. הסרט הזה אומנם מתאר איזושהי מציאות, אבל זו מציאות לגמרי דמיונית, מכיוון שהצבא שמוצג שם בוודאי לא צה"ל, שעם כל הביקורות שיש לי עליו ולכולנו יש עליו, כן. הצבא שם הוא צבא מטייח, צבא אכזרי. הפלסטינים שם, שאומנם לא אומרים את המילה פלסטינים, אבל ההקשר מאוד מאוד ברור, מוצגים שם באנושיות, לעומת החיילים שמוצגים שם כמי שהתפקיד הזה נכפה עליהם, חיילים שמתפקדים בצורה אוטומטית, קרה מאוד, כן. וזה מאוד מאוד ניכר בסרט, שהוא ארוך מאוד וגם מתיש מאוד. נקודת האור היחידה, כאמור, המשחק המצוין של ליאור אשכנזי, אבל בסופו של דבר במכלול, סרט מאוד מאכזב. טוב, ג'וש בריינר, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה.